היום היה לנו כנס של בוגרי פרויקט הנרטיבים שלנו, והחלטנו שאת האירוע המיוחד הזה נסיים בצעדת הזדהות עם תושבי וולג'י, בגלל האסון הגדול שמתרחש אליהם כל יום, האדמות שנלקחות, הבתים שנהרסים. די, די, לכיבוש, כן, כן, לשלום! מנבט של ערבים, אין חורה, חורה, פלסטין! מנבט של ערבים, نعمل هلا مظاهره لحتى نحاول نوصل الفكره لجميع الفلسطينيين وجميع الاسرائيليين ونوصلها لكل العالم انه احنا الفلسطينيين حابين انه نصل لحاله السلام ونتخلص من الوضع الاسرائيلي والدمار اللي بيعملوه في الفلسطينيين. انا هون جاي اكثر من مره عشان نحرر ارضنا فلسطين وعشان احنا الاولاد الفلسطينيين البريئين ننام على مخدتنا واحنا متريحين. אנחנו הולכים לפה בלב שלם ובהזדהות מלאה, אבל בכפר יש הרבה כעס והרבה עלבון והרבה מטענים, ולא נראה להם לקבל את פנינו לחלק הזה שהתקומם נגדנו עכשיו. אני לא שופט אותם, אני לא יכול לשפוט אדם בצערו. אני חושב שההזדהות שלנו לא נפגמה במאומה, אנחנו מבינים את הכעס, אנחנו מבינים את הצער, אנחנו מושיטים יד של שלום ושל תמיכה לאנשים שהבתים שלהם נהרסים כל יום, שהילדים שלהם נהרגים כל יום ושהאדמות שלהם מוחרמות ושהחומות נבנות להם בתוך החלונות. ואנחנו נמשיך להזדהות איתם ונמשיך להיות סולידריים עד שהחומה תישבר ותיפול, עד שיהיה שלום. די, די, לכיבוש, כן, כן, לשלום!